שלום נעמי. שלום וברכה. חזרנו הרגע משער הגיא מהטקס לפתיחת מרכז המבקרים לכבודם של פורצי הדרך ומלווה השיירות לירושלים. את רוצה להגיד משהו על זה? איך את מרגישה בקשר לטקס הזה? קצת התאכזבתי. קודם כל חשבתי שרק אנחנו נהיה הפלמחניקים, הפלמח, מי שהיה בפלמח. נכון שמדינת ישראל נתנה את הכסף לשפץ את זה, לשפר ולבנות שם משהו חדש, שהוא מוצלח והוא יפה והוא נהדר, זה נכון. אז אולי מגיע לראש הממשלה ולזה שהם גם יהיו. אבל אותי זה יחזף, כי אני חשבתי שזה נורא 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 שייך רק לפלמח. זאת אומרת, מבחינת הפתיחה, הדיבור, הדיבורים הראשונים. טוב, אני כאן לא מסכימה איתך. אני חושבת שזה היה לכבודם של לאו דווקא אנשי פלמח, אלא גם אזרחים שהיו בשיירות, וגם אחרים שהיו בשיירות. רגע, אני אומרת, אני לא מסכימה איתך. ספרי לנו כשהגענו, מה היה כשהגענו לשם, לפני שהגענו לטקס, מה היה שם? מה חשבת שם? אני לא רוצה, אין לי חשק לדבר על זה, כי זה קצת עצבן אותי, קצת הרגיש. מה קצת עצבן אותך? את לא הרגשת שמה שאת סוג ב', זאת אומרת כשאת מגיעה לשם? ברור, כי זה הכל היה בשביל ראש הממשלה. כל קבלת פנים הזו שעשו וכל הדברים האלה, זה היה בשבילו, בשבילו זה היה יותר חשוב. אלת בדעתך שיעצרו אותנו במחסומים ולא ייתנו לנו להיכנס? לא. אלת בדעתך שיעצרו אותך במחסום ולא ייתנו לך להיכנס למקום שאת לחמת בו? נכון, נכון. נכון? אני אולי קשה עכשיו לראיין אותי בגלל זה שאני יותר מדי מרוגזת, ואני זה קרה רק עכשיו, לפני כמה זמן, ואני עוד לא מסוגלת לחשוב על זה. ההרגשה הראשונית שלי שאני כועסת. זה לא היה לכבוד, לדעתי, זה לא היה לכבודכם. לא. זה לא היה לכבודכם. אנחנו שום דבר. אתם הייתם שום דבר, אתם הייתם שמה קישוט. אנחנו כלום, אנחנו לא היינו שם כלום. זה עוד טרי אצלי, אני קצת כועסת ממש, אני לא יודעת, זה לא היה כמו שאני חשבתי, כמו שרציתי, שעצרו אותנו בדרך ולא נתנו להיכנס, ובמקרה היה שם מישהו שמכיר אותי, שהוא חשוב, הוא זה, והוא אמר, בואי תיכנסי, אני לוקח אותך. אלוף עוזי דיין. זה היה אלוף עוזי דיין, שהוא הכיר אותי. אז הוא אמר, בואי תיכנסי למכונית ואני לוקח אותך. אז זה גם ירגיז אותי. הוא לוקח אותי לשם? כן, הוא לקח אותי לשם. הודות לו, אני נכנסתי. ונוח ברסקי שנסע איתנו, שהוא גם פלמחניק וגם לחם שם במשלטים, הוא ישב במחסום ולא נתנו לו להיכנס. ולא נתנו לו להיכנס, כן. יותר מדי טרי אולי עכשיו שאת מראיינת אותי עכשיו יותר מדי קרוב למה שקרה, שאני עדיין מרוגזת. כאילו נעל, לא כאילו, אני חושבת שאני די נעלפתי. אני חשבתי שתהיה חגיגה. חגיגה? לא חשב, כן, אני לא חשבתי למשל שכשניכנס לשם, אז הכל ייראה כאילו... צבא? צבא? משטרה, צבא, מה זה? וכשניכנס לשם, כל הכיסאות מפוזרים, הכיבוד שהיה, החול, לא היה השתייה, המים לא היו חמים למשקאות, לקפה. אני יודעת לא, אבל אני אומרת, הכל התייחס אליכם כאל סוג ב', כאילו שאתם קישוט, לא כאילו, שאתם הקישוט לראש הממשלה שם. אנחנו סוג ב'. מי שהיה חצוף שם, זה ראש הממשלה. הנאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים. נכון. אז הוא היה הכי חשוב.